אבי פיזיקאי. אני זוכרת כילדה, הוא היה חוזר הביתה מכנסים, הייתי שואלת אותו איך היה, ואבא שלי לא ידע לפשט דברים, אז הוא היה מספר לי באמת איך היה ומה היה, ועל משוואות קרינה ועל חישובי קרינה. הוא שידר לי את המסר שפיזיקה הוא מקצוע שהוא נגיש לכולם, והוא נגיש לי באותה מידה. המחקר שלי עוסק בצילום התופעות המהירות ביותר שקיימות בטבע. אנחנו יכולים להקפיא תנועה של כדור שחודר דרך איזשהו אובייקט או טיפה שנופלת על משטח. כשאנחנו מכוונים את המצלמות שלנו, לא לעצמים גדולים שאנחנו מכירים בחיי היומיום, אלא אל חלקיקים מאוד קטנים. למשל, הצלחנו לצלם את הסרט שמראה את הרגע שבו אלקטרון עוזב אטום. הרגע הזה שבו אנחנו מבינים שמדדנו תופעה שאף אחד לא מדד לפנינו, הוא רגע נהדר, אני חושבת שהוא מעשיים של הקריירה, הוא לא קורה הרבה. אבל כשהוא קורה זה כיף, לא נורמלי. מה שחסר לי הרבה מאוד שנים הוא איזשהו רול מודל של אישה פיזיקאית מצליחה. כשהתחלתי את המאסטר הייתי האישה היחידה במחזור שלי, במקטורט שלי הייתי האישה היחידה. וכשנקלטתי לפקולטה לפיזיקה זו הייתה הפעם הראשונה שנקלטה אישה כחברת סגל. היום אנחנו 4 נשים בפקולטה, אנחנו עדיין מיעוט. כשהבן שלי תומר היה בן 8, היו לנו את השיחות האלה של מה אתה רוצה לעשות כשתהיה גדול. אתה רוצה להיות קבאי, אתה רוצה להיות שוטר, אתה רוצה להיות חייל, אתה רוצה להיות פיזיקאי. הסתכל עליי ואמר, פתאום, פיזיקה זה לבנות. באמת שהסיטואציה הייתה הזויה. אבא שלי נפטר יום לפני שקיבלתי את ההודעה לפרס. עניתי בדרך ללוויה וקיבלתי שיחת טלפון. כשאני חושבת על הסיטואציה הזאת, אני חושבת שדווקא התזמון שלה היה מושלם. אבא שלי הוא זה שפתח לי את הדלת, ואני חושבת שאיפשהו בתוכו, למרות שהוא אף פעם לא נתן לזה יותר מדי ביטוי, הוא מאוד גאה.